שאנשים באים אליי, אתה זה שמושך אותם בנוכח אותך אשר בי. לא פניי, לא קולי ולא ידיי, אני רק לי, לא המקור, רק כל, אני לא הדבר, רק עבד, אני לא האדון. אם מישהו נוגע בי באמונה, אם לידי מישהו מרגיש תקווה, ריפוי, אהבה או שלום, אני יודע שזה לא אני, אלא ערכיך, מגעך רוחך. אני רק לי, לא המקור, רק כל, אני לא הדבר, רק עבד, אני לא האדון. אדוני, אל תיתן לי לייחס לעצמי דבר שהוא שלך, לא כבוד, לא תודה ולא נשמות. ואל תיתן לרגשות אשמה לשלוט בי, בגלל המתנות שנתת לי עבור אחרים. אני רק לי, לא המקור, רק כל, אני לא הדבר, רק עבד, אני לא האדון. עזור לי לשרת כך שלא יהיה בי דבר שמסתיר אותך, כדי שממיך החיים יוכלו לזרום דרכי, בתואר, בחירות ובאהבה אל האחרים. אני רק לי, לא המקור, רק כל, אני לא הדבר, רק עבד, אני לא האדון. שלא יבואו אליי, אדוני, אליך יבואו. ואם מישהו בכל זאת יגיע אליי, תן שיפגוש, תחילה אותך בליבי. אני רק לי, לא המקור, רק כל, אני לא הדבר, רק עבד, אני לא האדון. האמן.